רבותיי, אנו חוזרים לדיון בספר הזה, השיבה מסרפיר של ברוך נבו ונורית אשכנזי, ואיתנו מאיר כפעיל. ברוך נבו ואנוכי אשר עמדתי לצידו של אסא קדמוני באותו קרב סרפיום נוראי וקשה, ולכן אנחנו ברוך נדבר ככל שאנחנו יכולים על דמותו של אסא קדמוני, שקיבל את גיבור ישראל, וכפי שאתה חקרת, בדין קיבל את אות הגבורה. ספר לנו על היכרותך האישית ועל הדמות שהצטיירה אצלך לגבי אסא קדמוני. ברשותך, אני אעשה את זה דרך תיאור התהליך שאני עברתי של כתיבת הספר. אני כסופר, השלב הראשון הוא לקרוא כל מה שזז, כל מה שלא זז, כל מה שכתוב לגבי אסא קדמוני. נורית אשכנזי עשתה עבודת הכנה בלתי רגילה, היא קיבצה, היא ראיינה עשרות אנשים, קיבצה מסמכים לאין ספור, מאות עמודים, אלפי עמודים, והמטרה, כשאני מכין את עצמי לקראת הכתיבה של הספר, יש לי איזה מטרת על, והמטרה היא להיכנס לראש של אסא. זאת המשימה, זאת אומרת, כשאתה כותב ביוגרפיה, כך אמרתי לעצמי, אם זאת המטרה שלי, לכתוב ביוגרפיה על אסא קדמוני, וכך הגדרתי את המטרה, אני צריך להיכנס, לחשוב כמוהו, לנסות להרגיש כמוהו. זה החלק של התחקירים. אחר כך הרעיונות שאני ביצעתי, כולל איתך, עם הלוחמים ועם החברות, בו כדאי להזכיר את הצד הרומנטי בחיים של אסא, גם זה צד חשוב. אני מדבר על תרצה מגבעת חיים, אני מדבר על עדנה מתל אביב, אני מדבר על מישהי שמכונה כאן בספר בשם גוני, זה לא היה שמה אמיתי. לא רצתה להיחשף. היא לא רצתה להיחשף. ולכל אורך הדרך אני מנסה לעשות שני דברים. להבין את התשבץ הגדול הזה של החיים של אסא, של הקרבות שהוא היה שותף להם, לנסות להבין את הגבורה ולחשוב כמוהו ולהרגיש כמוהו. פענחת את האישיות שלו? אוקיי. לא מהבחינה המקצועית הפסיכולוגית פרופר, אלא בסך הכל. כן. אני מוכרח להגיד שעשיתי כמיטב יכולתי, אבל אין לי תחושה של פענוח מלא. כלומר, כל החלק הראשון של החיים שלו לא הוביל אותי כפסיכולוג, מבחינה פסיכולוגית, לשבר הנורא שקרה לו אחרי הקרב ואחרי תנועות המחאה. תנועות המחאה היו מעין תקופת מעבר, מפני שזה היה מוצא לזעם האדיר שנשאר בו אחרי הקרב, אחרי המלחמה. לא, זה לא הוביל אותי ליכולת לנבא שזה מה שיקרה לו. כלומר, מה שאנחנו קוראים היום בשפה מקצועית, פוסט-טראומטיק סטרס סינדרום, או מה שקראו פעם הלם קרב מתמשך. אולי תאמר לצופים שלא קראו מה קרה בסופו של אסא. הם לא יודעים. כן. זה חשוב שידעו. אוקיי. אסא חזר מהקרב כמנצח עטור זרי דפנה, אבל כאיש מוכה. מבחינת ההתנהגות היומיומית, חוסר היכולת לישון, האישון הבלתי פוסק, ההסתגרות, פחדים בלתי מוסברים מדברים טריוויאליים, התפוררות הקשר בינו לבין עדנה, הם עמדו להינשא לפני מלחמת יום כיפור, הוא חזר מהקרב איש אחר והעסק התפרק, ולאט לאט, אני מדבר כבר על התקופה שלאחר 74, אחרי שתנועות המחאה דאחו, התחלה, אובדן קשר עם המציאות, חוסר יכולת להתמיד בעבודה, ולעיתים התפרצויות פסיכוטיות של חוסר תפקוד נורמלי במובן הפשוט, ואשפוזים. אשפוזים בבתי חולים לחולי נפש. ומבחינה מקצועית ראית קשר ישיר לקרב סרפיום, לכל מה שקרה אותו לאחר מכן? היום אנחנו יודעים, באיחור רב,
היינו צריכים לדעת את זה כפסיכולוגים, עכשיו אני אומר, כבר בשנות ה-70, מפני שיש ניסיון שהצטבר בצבאות אחרים. אנחנו יודעים היום, באיחור רב, למדנו את התופעה, לא היינו מוכנים לה. אנחנו, עם ישראל, ב-74, או כשהתחילו ללקט את הפירורים האלה, את ה... לא היינו מוכנים לנושא הזה. לא היו מערכים איך לטפל באלם קרב, לא היו ברמה הפסיכיאטרית וברמה הפסיכותרפויטית. כך שהעניין הזה תפס בהפתעה את כולם, וגם המקרה המיוחד של אסא. אז אני אומר ככה, אני חושב, אם תשאל אותי על האם הצלחתי... פענוח האישיות, מה ששאלתי אותך, כן. פענוח אמרת אישיות. שלא הצלחת. תראה, אני הכרתי את אסא, היה בינינו בסיירת חרוב. אסא היה מ"פ, אני הייתי פסיכולוג שדה של סיירת חרוב, ואין כל ספק שהוא היה אישיות כריזמטית, אישיות מיוחדת, וחיית מלחמה כבר אז. זה היה בסוף שנות ה-60. ומשם היה המשך טבעי למלחמת יום כיפור ולקרב הסרפיום. ש... אבל להגיד לך שפענחתי את סוד הקריזמה, את סוד המנהיגות, הוא נערץ על ידי חניכיו דאז. הם פחדו ממנו? כי הוא היה יורה להם בין הרגליים. אתה עוסק במנהיגות. הם פחדו ממנו? אחדים שנאו אותו, אחדים לא מוכנים עד היום לשמוע את שמו, הם מקבלים רעד. הוא היה יורה, אתה יודע, אז את השיטת מפקדים שהיו יורים לחיילים ליד הרגליים. דרך אגב, השיטות האלה פסולות בעיניי לחלוטין. פסולות לחלוטין, כן, זה ברור. ואני יהודי שפקדתי, אבל בין הבדל מאסא ואחרים, רוב עבודתי כמפקד הייתה עם חיילים רגילים, גולנצ'יקים, לא עם צנחנים. וצנחנים הם אליטה, כי הם מתנדבים, הם עוברים תהליך של התנדבות. יצא לי גם לפקד הגדוד צנחנים קצת, הרבה יותר קל, אבל לפקד הגדוד של גולני, יותר קשה, וזה מבחן רציני, וכל מיני תעלולים כאלה אסור לעשות איתם, באופן עקרוני. ויצא לי להיות מפקד גדוד 51 של גולני במלחמת, במבצע קדש. העבודה קשה מאוד הייתה, ועשינו עבודות לעניין וכולי, התגאיתי מאוד בחיילים ובעצמי, שצריכתי להוציא מהם על ידי מנהיגות. טוב, אתה מפקד מחנך, אתה דמות שמפקד מחנך, והלוואי היו רבים כמותך. אתה הכרת את אסא? קצת. זהו, על הקצת הזה אני רוצה שתספר לנו, ואחרי קריאת הספר תוסיף לנו מה אתה חושב היום עליו. אני אגיד לך, אני קצת, יש לי ביקורת על אלה שצמחו יותר מדי זמן בצנחנים. למה? כי הצנחנים מלכתחילה הם עוצבה יותר מוצלחת. כי עוברים תהליך מיון של התנדבות ושל בדיקה. אז באופן עקרוני, מי שכבר מגיע לצנחנים... יש לו מוטיבציה יותר גבוהה. יש לו מוטיבציה, קל יותר לפקד עליו, ולפעמים גם טמבלים יכולים לפקד עליו, יפה, ולעשות משגים גדולים שנהרגים אנשים וכו'. לפקד על גדוד של גולני, כן. צריך לחשוב. למה? כי אם חס ושלום יש צרה שבגלל זה... טוב, היום אני לא רואה כאלה הבדלים, גם לגולני מתנדבים, אבל שאלתי על ההיכרות... לא, אני אומר לך... לא, על ההיכרות האישית, נורא חשוב לי. זה גם יכול להיות היום. עכשיו, את אסא, לגבי אסא. את אסא הכרתי רק קצת. לא באופן מעמיק, אבל אני מכיר את מפקדי הצנחנים למיניהם. עכשיו תדע לך... לא, אסא, תראה, הוא לא הספיק להיות מפקד בכיר. לא, לא... כפי שאתה רואה אותו, היה יכול להיות מפקד בכיר אם היה ממשיך? אני מעריך, אני מעריך, בלי נדר, איך תדע, שבעקבות הקרב, אם היה יוצא בסדר בכל העסק, הוא יכול היה להתקדם יותר. גם אחרים התקדמו, ויש פחות טובים ממנו שהתקדמו לפי עניות דעתי. אבל לא זה מה שהיה באופן קובע. כן, אבל אמרת לי שאחרי קריאת הספר, אתה נותן לו ניקוד נוסף. יש לך ביקורת. גם ביקורת וגם ניקוד נוסף לאסא. יש לי ביקורת, והוא פועל ממש כמו שאני מכיר את מפקדי הצנחנים. ולפעמים הם לוחמים רבק, ראש בקיר. תראה, בסרפיום, כשאני הייתי שם, ומיד אני אומר מילים ספורות על העניין הזה, קרב סרפיום היה קרב של בודדים. הוא לא פיקד שם על גדוד ולא על עוצבה, חוליה. בחוליה הזאת הייתי אנוכי, שקי, עדות זיכרונו לברכה, ואסא קדמוני. זה ארבעה חיילים שאנחנו הודפים את הצבא המצרי מכיוון צפון. זה לא שאומרים הודפים, אז תראו אותנו נרמסים תחת שרשרות הטנקים. אבל הם היו בשטח בהמוניהם.
כאשר שקי ועדות, אנחנו בכלל היינו פליטים של זחלם אחר, כי כאשר נכנסנו למחתת צרפאום, ונתקלנו באש, נתן המגד דן זיב, הוא ראה להסתובב ולחזור. לא מחתת, אלא מהטת. מהטת, טוב, זה ערבית רסלית של... של גולני. של גולני אולי, כן. לא של גולני, של מאיר כפאים. עשינו את הסיבוב, אני ראיתי מצרי, מטווח של 5-6 מטר, מכוון RPG אל הזחלם שלנו. הוא פחד מאיתנו, אנחנו פחדנו ממנו, הוא פספס, פגע ליד הפגוש למטה, רסיסים ניצזו, פגעו בי קצת, הנה כאן אפילו חור מהרסיס הזה, שברו את משקפיי, וגם רסיסים על ישראל דוד ועל שקי, ושלושתנו, כמו שלמדנו, ראינו שהזחלם נעצר, קפצנו. תפסנו מחסה, מתחת לפסי הרכבת. מתחת לרציף הרכבת. רציף הרכבת הוא קצת מוגבה. פסי הרכבת עוברים כאן, הרציף מוגבה, תפסנו מחסה. בינתיים, הזחלם שלנו נתן גז והסתלק. ונשארנו שלושתנו. לא ידענו בכלל שיש עסק אדמוני, לא ידענו שיש המגד שם נמצא איפשהו אחר, ובצר נמצא יותר דרומה. משפחת בצר, הלוחמים של נהלל. אחד מהם משתתף שם בקרב. לא ידענו זאת. ומגיעה מולנו מסעית מצרית, עמוסה חיילים. הם לא ידעו עלינו. אנחנו שפופים מתחת לרמפה. ברגע שהם באו, ואני הייתי קצין, לא הכרתי את לא את ישראל, אני באתי מחוץ לארץ, כמו שסיפרתי גם בספר, הגעתי, הייתי מאבטח באלעל, הייתי בלוס אנג'לס, חזרתי לארץ, והגעתי ליחידה שאני לא הכרתי, חלק גדול מהאנשים. אז, ולא הכרתי לא את שקי את ישראל, ואז נתתי פקודת אש, ירינו בהם. שלחנו רימונים, הם הופצו לכל עבר, המחזה, וזה סיפרתי לברוך, של כדורי אוזי, אז כבר היה לי אוזי, עד שהגעתי לתעלה כבר קיבלתי אוזי, הכדורי האוזי ננעצים בחיילים המצרים מטווח כלום, כמו המרחק מכאן לקיר של 3 מטר כאן, מהצדדים האלה, זה מחזה לא פשוט, אבל... כי אתה יורה באויב, אתה רוצה להרוג אותו, אבל אתה רואה את הכדור ננעץ לו בגוף. ואז אנחנו רואים מצדו השני של המסילה, מצדה השינה של המסילה, את אדם, חייל שלנו, שקורא לנו, מנפנף לנו. הסתבר זה עסק אדמוני, ראה אותנו, ראה את האירוע, ותפס יוזמה שאנחנו צריכים לחבור אליו, כי הם היו שם קצת יותר חיילים מה שאנחנו היינו השלושה. חבר, הציב אותנו באיזה מחסה, כל אחד לכיוון אחר, והוא עצמו היה בעמדה שלו, ומשם נועל הקרב, כאשר זה קרב של בודדים או של חוליה. הוא היה מפקד חוליה. לך תדע שמכאן הוא יהיה מפקד דיוויזיה או שיכול היה להיות אלוף. לך תדע. קשה מאוד, אבל הוא עמד כגבר על משמרתו, והיינו במצב כזה של מצור מספר שעות. זה לא דקה ולא שתיים ולא שלוש, אתה חושב שהמוות מגיע אליך כל רגע. אני רוצה לומר לך. בתוך זה, בתוך זה... תן לי כמפקד של חיל רגלים. הרבה יותר קל לפקד על יחידות צנחנים, מה שהיה יחידת גולן. לא, אמרת את זה, ולכן... זה חשוב לדעת. לא, אמרת את זה, אבל ברוך, רצית כאן להתערב. כן, בתוך כל המאומה הזאת, נהרג לנגד עיניכם, בערי חזק. נכון, הקבט של הגדוד, שהוא עבור אסה... לא הכרתי אותו. עבור אסה היה דמות... היה אצלי צוער בבעד אחד, והשארתי אותו להדריך בבעד אחד. את בערי חזק? כן. איש לא סתם, מושר מאוד. מושר גם משורר, אני חושב, כתב שירים. כן, והוא אחד האנשים הבודדים שאסה, אולי היחיד שאסה קרא לו חבר, מקודם, אני מתכוון, היחסים הקודמים ביניהם, והוא מוטל על דרך האפר שעברה שם, ואי אפשר אפילו למשוך אותו פנימה, כי השטח חשוף, וזה אסה עובר, זאת אומרת, הוא רואה את זה מרחק, אני יודע, 20-30 מטר ממנו, כך ש... פחות, פחות. מדובר... בערי חזק היה אישיות, במלוא המובן שלנו. אחרי שגררו אותו, הציבו אותו, אתה יודע, הוא נשען מת, גבייה מתה על הקיר בצורה כזאת, וכל הקרב שלנו, אנחנו רואים אותו, זאת אומרת, עם הפנים לכאן, אבל רגע אתה מסתכל עליהן, הרגע לשם, רואים אותו שם, מתחת למבנה מוטל, לא הכרתי אותו. רציתי להגיד, ההיכרות שלי עם אסה לא הייתה לי היכרות אישית עד לאותו רגע שהוא נפנף ביד. והוא אמר, או מישהו אמר לי, אסה קדמוני,
בקרב עצמו, אני שמעתי עליו, כי הוא מבוגר ממני בכמה שנים, והוא היה מ"פ של חברים שלי בחרוב, שמעתי על השיגונות שלו, שמעתי על היכולות שלו, שמעתי על החיילות שלו, שמעתי על הפחד הזה והחשש של חיילים ממנו, ושם הכרתי אותו, ולא נפגשתי איתו יותר, בתנועות המחאה, שאני הייתי אז כבר סטודנט בירושלים, או שם ראיתי, לא ניגשתי אליו, פעם אחת, אני חושב שזה מופיע גם בספר, באור, באיזו סמטה, ליד כיכר ציון, אני חולף על פניו, ואני אומר, הוא יזהה, לא יזהה, יכיר, לא יכיר, אני חושב שהוא כבר היה כבר אז, אולי במחלה, לא הכיר לו, אז אמרתי, מה אני אגיד לו, אני הקצין שהייתי לצדך אז, ולא יספנו, גם אנשים לא אוהבים להיזכר בקרבות שנהרגים בהם ונשפך דם, אלא לצרכים כאלה כמו שאנחנו נמצאים שם. כי שואלים אותי חברים, אני הכרנו אותך הרבה שנים, מאז שזה פורסם במעריב, ופורסם בעיתונות וברדיו, פה ושם, על הספר, אז אמרו לי, לא ידענו את זה עליך. אני אומר, זה לא דבר, זה אולי תופעה פסיכולוגית, שאני לא מת להיזכר את השעות האלה שהייתי נצור. אז אני יכול להגיד לך. ואתה בטח גם היית במצבים. לא, אני אומר לך עליכם, אנחנו מדברים על זה עכשיו. המהלך של הצנחנים, באוגדה של אריק שרון, הפריצה, מעבר התעלה והפריצה, ותפיסת הראש הגשר, וההתמודדות מול התקפות נגד של המצרים, הייתה נקודת מפתח בהצלחתנו במלחמה הזו, כי רק היא אפשרה את הכיתור של הארמיה השלישית, ואת הניצחון המכריע שהיה לנו על הצבא המצרי. אז אתם אכלתם הרבה מה שאנחנו קוראים חרה. דרך אגב, אני רוצה לשאול אותך שאלה. אבל עשיתם מלאכה חשובה מאוד במקרה זה, שהיא הייתה פועל יוצא מהרצון שהיה הכרחי לצלוח את התעלה ולחתר לפחות מחצית מהצבא המצרי. ברור, מה רצית להתערב כאן? רצית לומר משהו לגבי הקרב עצמו בשר אופיום? לא, אני... תחושת ה... אתה תיארת יחס דואלי כזה של לוחם לאחר הקרב, שיש לו את כל הסיבות, דיברת על עצמך, אבל אני חושב שזה נכון גם על אסה, יש לו את כל הסיבות להיות גאה במה שהוא עשה. תשמע, בכל מלחמה זה כמה מאות אנשים עומדים בשפיץ שלה. הנחשונים. עומדים, כן. הנחשון בן עמינדב. כן, אבל זה מעניין שרוב הלוחמים, גם שאני מכיר, אחרי המלחמה אין להם את תרועת הניצחון, אתה יודע? תרועת הניצחון שייכת למשוררים ולזמרים ולפוליטיקאים, הלוחמים עצמם מתכנסים. להסביר את זה, יש לי איזשהו הסבר, הוא מסובך מדי. אתה יודע, מקצועי. יש לי הסבר מקצועי, זאת אומרת, יש כנראה גם איזושהי תחושת אשמה. זאת אומרת, לגבי אסה אנחנו יודעים בבירור. אסה אמר כל הזמן, לא הייתי צריך לתת לדן זיו, שהוביל אתכם, את כולכם, לרדת פנימה לתוך הכפר. נכון. אמרתי נכון. לו, אבל לא צעקתי מספיק חזק. שטח בנוי. איך לימד רצה, אני קוטע אותך, שטח בנוי נכנסים עם זחלמים? לפעמים, כן. אבל בדרך כלל למדנו ברגל, שטח בנוי, אז הייתה התיאוריה. נגיד עם זחלמים עד שם, לרדת. לרדת. לרדת לבתים הראשונים. לבתים? לתפוס את פעתי הכפר. התפקד שלכם היה להבטח את זה. אבל לא, הוא עשה סיור אלים, דן זיו, כך הוא הסביר את זה, שהוא נכנס, אבל איזה סיור אלים? הטנק כבר לא היה איתנו, ממה יש לנו? יש לנו שם איזה מכח, זה סיור אלים, עם מכח, אפילו מכח אני חושב לא עבד. אותה תחושת אשמה. איך אנחנו אומרים ביידיש? הוא נכנס לשונג. זה קורה לפעמים. כן, נכון, נכון, נכון. אותה תחושת אשמה, גם אצל הגיבורים הגדולים, שאולי לא עשיתי את הדברים מושלמים, אולי הייתי צריך להגן יותר טוב על בערך חזק החבר שלי, אולי הייתי צריך... היא כנראה, זאת אומרת, אנחנו יודעים שהיא מלווה, היא ליוותה את אסה עד יום מותו. הוא כל פעם היה חוזר לקרב, וחושב, במקום לחשוב איפה הצטיינתי, הוא היה חושב איפה שגיתי. מה לא עשיתי בסדר? ואני חושב שזה לא רק אסה, יש בזה איזשהו קו כזה של... אני יודע שמהקרב הזה אני יצאתי בחיים, בגלל שעדות, זיכרונו לברכה, ספג את הצרור, נהרג במקום, ממש, עצר את הכדורים בגופו, לא מרצון כמובן, כי אנחנו היינו שלושתנו באיזו עמדה חצי מבונה כזאת, חטא כזו נמוכה,
ועל הגג עלה מסרי, קצת יותר חכם מהרגילים, שהוא אולי קרא את הקרב, כי אני רוצה לומר, לא אנחנו ידענו מה קורה, לא המצרים ידעו מה קורה. אם הם היו יודעים שאנחנו שם ספורים, לא הייתי יושב עמכם כאן. הוא עלה לגג ושרשר אותנו בצרור קלצ'ניקוב אחד, שלושה. אם אס היה לידינו היה גם ערבי, אס היה איזה 4-5 מטר בעמדה אחרת. הוא עלה לגג, הרג, ישראל היה לידי, אני הייתי באמצע תקד חוליה לכאן, לכיוון צפון, ולידי שקי, בצור אחד הרג את ישראל, ספג את הכדורים, אני חטפתי בגב כדור, ואותו כדור או כדור אחר פגע בשקי ברגל, מין הלחסון כזה. בוא אני אגיד לך דבר שהוא בעיניי חשוב, כי כשאתה מתחיל לתאר מאוד את מה שהתחולל, מי שלא חייל, הוא אזרח. זר לא יבין זאת. לא, מה הוא אומר? איזה מין דבר זה? מאומה ומבוכה ומבולקה. איפה המפקדים? איך קורה דבר כזה? אז אני אומר לך, אתם הייתם ממש בקצה הקדמי של ראש הגשר שהצלחנו לתפוס. כן. אלמלא אתם, אי אפשר היה להחדיר את הכוחות הממוקנים והמשוריינים שיחתרו את הארמיה השלישית, והם שהביאו להכרעה במלחמה הזו. אז אתם לקחתם חלק חשוב מאוד, בנקודת מפתח חשובה מאוד, גם הצליחה וגם ההבטחה של זה, וזה כדאי לכל מי שישתתף שם לזכור. גם את ההרגשה הקשה שלך, וגם להבין איזה תרומה... לא, אמרנו את זה בחלק הראשון, זה ברור. איזה תרומה זה הביא לניצחון הכולל שלנו במלחמה הזו. עם המחירים הכבדים שיש. עם המחירים העצומים, כן, אנחנו יודעים, בכל חזית היו כ-2,000 הרוגים אז במלחמת יום הכיפורים, לא? גם חיילים ותיקים הרוגים. בערך, בסך הכל 2,600. אסור להגיד כאלה הרוגים, אבל בכל חזית. אבל אני מדגיש את זה, כי מלחמה בסופו של דבר יש לה גם מטרות. אבל כאן היו מטרות. כאן היו מטרות, ואתם הייתם מטרות שירו עליהם, אבל האחיזה שלכם שם מעבר לתעלה נתנה את האפשרות לביצוע הכיתור הזה. ימיו האחרונים של אס הקדמוני. כן. מה תוכל לומר לצופים על העניין? תראה, מדובר על תהליך שנמשך שנים אחדות. הימים האחרונים זה פרק נפרד, אני תכף אגיד על זה מילה, אבל הקטע העצוב, זה מתואר בספר, שכאמור התחיל בפרידה מעדנה, בפרידה מתנועות המחאה שדאחו, והניסיונות שלו להשתלב בחיים האזרחיים, הניסיונות הלא מוצלחים, ושקיעה, שקיעה, שקיעה נפשית, אל לילות מסויטים, אל חוסר יכולת לאכול בצורה מסודרת. איך הוא נפטר? איך הוא נפטר? מיד. הייתה בשנים האלה שבהם הוא הושפז ויצא וקיבל זריקות ושהחזירו אותו איכשהו לחיים, הייתה קרן אור, אני מוכרח לציין אותה, זה החברים שלו, החברים מהצנחנים ומסיירת חרוב, שהגיעו אליו לבקר אותו ולחבור איתו ולעשות איתו מסיבות ולצחוק איתו. זה היה מין איים של אור בסך הכל בימים די קודרים שניסיתי לתאר אותם בספר. האם תעשו מזה סרט, באור? אם נעשה מזה סרט? זה דמות לסרט, להסרטה. כן. לא? כן, אז הסקופ הוא... זה כן. כן, נכון? מצד שני, אני... אני לא בתחום, אבל אני... אני מזהיר אתכם, אני בתוך חייל יותר זקן, כי אני מזהיר אתכם. אתם תיארתם יפה מאוד את המצב הקשה שהיה, אבל צריך להבין שמלחמה היא לא חברת ביטוח, ומהלך הצליחה עצמו, והעובדה שאתם... רגע, אבל לא, אני רוצה רגע כאן לשאול אותך, כי זמננו קצר, אנחנו עוד מספר דקות צריכים לסיים. ויש את הסקופ שאני עוד צריך לספק לכם בעניין הסרט, כן, אבל תמשיך. בדקה, אנחנו יכולים להיקלע למצב של מלחמת יום הכיפורים? אף אחד לא נביא. יכולים להיקלע לדבר כזה? גם אם אני תקווה שלא יקרה דבר כזה, מדינת ישראל וצבא הגנה לישראל צריך להיות מוכן כל רגע לרגעים כאלה, שמישהו מאויבינו יעשה מעשה שיחייב אותנו להתגונן ולתקוף בנסיבות כאלה שלא תמיד נוכל לתכנן הכל מראש. להיות מוכנים, כן, ברוך. שתי נקודות שאני חייב לשאלותיך. אחת, אסה נפטר מסרטן הגרון. ודווקא בשנה שלפני כן, חלה אצלו התאוששות מדהימה מבחינה נפשית,
והוא חזר לתפקוד סביר, לאינטראקציה סבירה עם הסביבה ועם אח שלו איתן, הייתה המון אופטימיות, אבל אז הוא חלה בסרטן הגרון. האיש עישן באופן רצוף מגיל 16, אני חושב, עד סוף ימיו, כולל מי היה איתו ברגעים האחרונים? טוב, היו החברים שהגיעו בתורנות, מוטי אשכנזי ונורית אשכנזי, שחברה איתי יחד בספר, ואיתן ואח מה שלו. הסקופ? רצה לתת סקופ. עכשיו הסקופ. הסקופ הוא שממש לפני כמה ימים, כשקבענו את השיחה הזאת, זה היה אחרי כן, התקשר אליי בחור צעיר, במאי בתחילת דרכו, הוא כבר עשה כמה סרטים, ואמר לי, ברוך, אני קראתי את הספר, אני לא יכול להשתחרר מהספר הזה. רבים אמרו לי את זה. רוצה לעשות על זה סרט. אז מי יודע, נקווה. טוב, אתה תרצה שחקנים זקנים, אז יש את מרקל פייל ויש אותי. ישר אנחנו מלבישים אתכם במדים. הסרט צריך להיות עם אנשים צעירים. לא, בוודאי, זה היה במילה... אני רוצה להזמין את טי זקן כמוני להסביר מה שקרה. לא, לעשות פזצת. מה הראשי תיבות של פזצת, מרקל? פולס חלץ פטווח אש. יפה! תרגום מאנגלית. אז היה באנגלית, כן. Down, crawl, observe, sights, fire. זה בדיוק מה שעשינו בסרפאום. הפזצת, החיילות האישית של כל אחד מאיתנו, זה מה שצריך היה לעשות שם. לא מהלכים גדולים, לא איגופים. לכן טוב שיש שם צנחנים. ויוסי, יופי עליו המנוח שהיה גם בצנחנים פעם, אמר לי, דע לך, הכל מתחיל ונגמר בחיילות הפרט, בפזצת. פול זחל, צפה, טווח, אש. עכשיו, דע לך, הצנחנים... זה הציל את חייכם. הצנחנים הם אליטה מתוקף העובדה שהם מתנדבים. אז האליטה נוצרת באופן אוטומטי. עכשיו, אני באמת רוצה להודות לכם, והיה לי לעונג קודם כל לפגוש את מאיר כפעיל, שאנחנו מכירים אותו מעל המסכים כבר הרבה שנים כהיסטוריון, כמפקד, מי שזוכר, זוכרים אותך כמפקד עוד? למה לא? אומרים לך המפקד. תשמע, יצא לי להיות הרבה מפקד, ואני טוען שלפקד על גולני יותר קשה מאשר גדוד צנחנים. זה אמרת, אתה נותן צל"ש לעצמך פעמיים, כי היית גם מפקד של צנחנים, גם של גולני, ואני מודה לפרופסור ברוך נבו, באמת שהגורל, הרצון שלך לחשוף את העסקה קדמוני, יפגיש בינינו והגענו לספר הזה שהוא פרי היצירה שלכם, שבאמת רבים שקראו אמרו לי שהם נשארו קודרים, זה אולי המילה. ספר עצוב. ספר עצוב עם סוף מר ונמהר של זאב בודד, שייתכן והיה כל חייו זאב כמעט בודד, ומת כזאב בודד עם חברים בודדים לידו. אבל יחד עם זה, בזכותו, אנו קיימים, ולוואי ומרקה תסכים איתי שלא נזדקק לדברים כאלה ולא נצטרך להיות והרקע הוא קרב שלנו שהצליח. אני באמת מודה לכם ולצופים. תודה רבה.